אנחנו ביום מסלול בנובו, ברכב מרוץ, אור בפעם הראשונה על המסלול, בנובורגינג. אנחנו הולכים לצאת להקפה. חיבור. התעורר על תוך הלילה הראשון, כשאת נושמת לידי, מה אני יכול להגיד לך היום? הבגדים הנוצצים על הקולב שבארון וכוכבים, מה אני יכול להגיד לך היום? יש לך עיניים שרואות את הכל מהכל, וחיוך מתוק שלא מסתיר. יש לך שפתיים שיודעות לאהוב מקרוב, בצלצול שרק אני מכיר. מתעורר תוך הבוקר מחלום, שאת הולכת לצידי, איך אני יכול להגיד לך שלום? התמונות הישנות על המדף לא מזייפות את האמת, בואי יפתי ונוח כל היום. יש לך עיניים שרואות את הכל מהכל, וחיוך מתוק שלא מסתיר. שפתיים שיודעות לאהוב מקרוב, וצלצול שרק אני מכיר. אפילו כשקצת מבולבל ומסתבך עם המזל, אני רוצה לחזור. וחיוך מתוק שלא מסתיר. יש לך שפתיים שיודעות לאהוב מקרוב, וצלצול שרק אני מתעורר על תוך הלילה הראשון, אני יכול להגיד לך היום. הכי מבסוט איתי. I put it in your booking. רני, תן לבורסה שלך לצאת. ראית שלט בכלל? לא, פשוט... נראית אותה מה? היא עמומה, היא עמומה. איזה טבעת יפה חיים. ממש. אה? היא רועדת. שיהיה לכם במזל טוב. אמן. עושה תמונה?